במסכת הזאת מדובר על הלכות בית הבחירה, בית המקדש, ובסיום המסכת המשנה מדברת על לשכות שהיו בבית המקדש. 4 לשכות היו, ולשכת הגזית היא הלשכה האחרונה שמדובר עליה במשנה. שם הייתה סנהדרין גדולה של ישראל יושבת ודנה את הכהונה. בודקים את הכהנים, מי הוא באמת כהן מיוחס, מי לא כהן מיוחס, מי ראוי לעבוד, מי לא ראוי לעבוד, מי בעל מום, מי לא בעל מום. וכהן שנמצא בו פסול, כלומר הוא לא יכול לשמש בקודש, לובש שחורים, הוא מתעטף שחורים, ויוצא והולך לו. הוא פסול, הוא הולך לו, מתעטף שחורים, אבל והולך לו. אבל כהן שלא נמצא בו פסול, כהן שהוא כשר, ראוי לעלות לבית המקדש, לובש לבנים, הוא מתעטף לבנים, לובש בגדי לבן, בגדי שמחה, נכנס ומשמש עם אחיו הכהנים. ויום טוב היו עושים שלא נמצא פסול בזרעו של אהרון הכהן, וכך היו אומרים: ברוך המקום, ברוך הוא שלא נמצא פסול בזרעו של אהרון, וברוך הוא שבחר באהרון ובבניו לעמוד לשרת לפני השם בבית קודשי הקודשים. נשלמה מסכת מידות. כמובן המסכת הזאת זו הוראה של הרב ללמוד בימי בית הבחירה, ללמוד הלכות בית הבחירה, וזה למעשה בתורה שבעל פה המקור הראשון להלכות בית הבחירה, אחרי שבתורה שבכתב יש לנו את דיני בניין בית המקדש בפרשת תרומה ויקהל פקודי ובעוד כל מיני מקומות בתורה. בתורה שבעל פה זה המסכת הראשונה שעוסקת בהלכות בית הבחירה. הרב כמובן רוצה שנלמד את המסכת הזאת עם 3 השבועות, משום שבימים האלה שבהם אנחנו צריכים להתאבל על ירושלים, אז ההבל חייב להיות משולב עם הבניין. כל המתאבל על ירושלים זוכה ורואה בבניינה, ואבל בלי לחשוב על האהבה, להצטער על מה שהיה ולא לחכות ולצפות למה שיהיה, הוא חסר. ולכן אנחנו מתאבלים, ותוך כדי האבל אנחנו מצווים ללמוד הלכות בית הבחירה, כדי שהלימוד יעורר בנו את הציפייה ואת האמונה שהנה הנה משיח בא ויבנה בית המקדש תכף ומיד ממש. כדי קצת להמחיש לנו את האבל הגדול של החורבן, ועוד יותר מזה את הציפייה הגדולה למה אנחנו מצפים, אני אספר סיפור ששמעתי מאבא שלי, ששמע אותו מהחסיד רב פולה כאן, שכן פה של בית הכנסת, מבני בית הכנסת, גר כאן, מי שיודע, היה גר כאן כמה בתים ליד. סיפור עם יהודי שנסע פעם לנפוש בעיירת נופש לכמה שבועות, ובאותו נופש הוא פגש יהודי אחר. 2 יהודים הגיעו לנפוש, כמובן התיידדו ביניהם ושוחחו ביניהם, ותוך כדי הדברים מספר לו היהודי שהוא עשיר גדול, יש לו רכוש, הרבה רכוש, יערות, הרבה יערות ומסחר, הוא אדם עשיר גדול מאוד. אבל הוא אומר לו: תראה, זקן אני, אין לי כוח לנהל את כל העסקים, ואני רוצה למכור את הרכוש שלי, גמרנו, אני אקבל קצת כסף, מה שישאר לי לשארית חיי לחיות, ואת השאר מישהו, אני מחפש מישהו אחר שיקח את העסק לרשותו, ינהל אותו בהצלחה. נו, בכמה אתה מוכר את העסק, את כל הרכוש שלך? ב50,000 רובל. 50,000 רובל באותה תקופה זה היה סכום גדול מאוד של כסף, אבל יחסית לעסקה זה מאוד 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 זול, זה מאוד משתלם לקנות. שמע יהודי את העסקה, אז הוא נזכר שיש לו בבית שטר של 50,000 רובל שמונחים לכל מקרה שכן יבוא, שלא יבוא, לשמחות, יש לו שטר, הוא שומר שטר של 50,000 רובל. אז הוא אומר: אני אקנה, אני מוכן לקנות, יש לי 50,000 רובל. הוא מספר לו: אני מוכן לקנות ממך את הרכוש. בסדר. הם סגרו עסקה בראשי תיבות וחתמו חוזה בראשי תיבות, והוא נוסע, חוזר הביתה, היהודי חוזר לביתו להביא את 50,000 רובל כדי לסיים את העסקה ולהיות עשיר גדול. הוא חוזר הביתה עם הרכבת, כל הדרך הוא חושב לעצמו, הוא מדמיין שהנה עוד מעט הוא מקבל את כל היערות, הוא מקבל את כל הרכוש, את
הכסף הגדול, והוא הולך להיות עשיר גדול. דבר ראשון יחסה את החובות כמובן, אחרי זה הוא יחתן את הילדים בכבוד, אולי יותר מבכבוד, והוא יחיה, לא יצטרך לעבוד קשה. כמובן הוא גם חושב על הכבוד, הוא יישב במזרח, וכל היהודים יבואו להגיד לו צ'אבס, ממש הוא ככה מרגיש בעצמו שהוא נכבד הקהילה, עשיר גדול באמת. ככה הוא נוסע הביתה, וככל שהוא מתקרב יותר הביתה הוא נהיה יותר ויותר שמח ויותר ויותר מאושר, והחלומות שלו גם גדלים ותופחים. כשהוא מתקרב לבית הוא שומע מהחלון שכל בכי מתוך הבית. הוא נכנס הביתה והוא רואה שאשתו והילד הקטן בוכים. מה קרה? מה קרה? אז הם ככה ראש מצליחים להירגע. אישה אחרי כמה דקות מצליחה איכשהו להירגע ומספרת לו שהילד הקטן שיחק באלבום התמונות שלו, ובתוך האלבום של התמונות הוא לקח את השטר של 50,000 רובל הזה, כי היה בו תמונה יפה של המלך, תמונה מאוד יפה של המלך. הוא שיחק את השמות באלבום של התמונות, וככה שיחק איתו דפדף הלוך חזור, ותוך כדי המשחק זה נפל לתוך התנור ונשרף. הילד שיחק, האמא לא ראתה, זה היה בחדר השני, הילד שיחק, אז הוא מגיע בבכי לאמא, אמא, מה יודעת מה קרה? האלבום נשרף. מה שהכי כואב לי, הוא אומר לאמא, התמונה של המלך נשרפה, זו הייתה תמונה יפה, ותמונה כל כך נדירה ויפה. מה אני אעשה? נשרפה התמונה של המלך. האמא שואלת, מה התמונה של המלך? מה אתה מדבר? איזה תמונה היה? זאת אומרת, התמונה, יש שם גם כן כל מיני מספרים, השטר של 50,000 רובל, האמא תופסת את עצמה, מה? השטר של 50,000 רובל, אוי ואבוי, התינוק בוכה, והאמא שניהם בוכים. כשאבא שומע את זה, אז הוא גם כן הצטרף לבכי. 50,000 רובל אלה נשרפו ויותר מכך. שלושתם בוכים, כל המשפחה בוכה. התינוק בוכה כי נשרפה התמונה של המלך. האמא בוכה כי נשרפו 50,000 רובל סכום עתק. והאבא בוכה כי כל החלומות וכל הדמיון וכל היערות וכל הרכוש וכל הכסף וכל הנכסים שהוא וכל הכבוד שהיה לו נשרף. לא נשרף רק 50,000 רובל, 50,000 רובל האלה שהם 5 מיליון רובל אולי אפילו יותר. הכל נשרף. שלושתם בוכים על שטר אחד שנשרף, על נייר אחד שנשרף, וכל אחד יש לו משמעות אחרת בשריפה הזאת. כך מספר רב פולה שזה משל למעשה לחורבן בית המקדש. בית המקדש נחרב. היו יהודים, ישנם יהודים אולי, על מה הם מטבלים, על מה הם בוכים? הם בוכים על שריפת בית המקדש, שריפת בית אלוקינו, על מה הם בוכים? הם בוכים שנשרף הבית היפה. למדנו פה במשנה, איזה בית מפואר הוא היה גבוה, היה בו עושר, לא נברא כל הכסף והזהב שבעולם אלא בשביל בית המקדש. בית עשיר, בית יפה, בית גדול, אולי בית עם עוצמה. בתקופה שבית המקדש היה קיים, אז בני ישראל היה להם את התוקף, את העוצמה החזקה, את השלטון. אז בוכים, נשרף חורבן בית המקדש, נשרף בית המקדש, נשרפה העוצמה של בני ישראל, היופי, אנשים בוכים, זה באמת מאוד מצער. אבל זה רמה נמוכה, והילד בוכה. יש רמה יותר גבוהה של בכי. יש כאלה שבוכים, נשרף בית המקדש, לא רק נשרף הבית, החומרי, הזהב, נשרף גם כל התוכן של בית המקדש, הקורבנות. אין עבודת הקורבנות יותר. עבודת הקורבנות זה כל הקשר של יהודי עם הקדוש ברוך הוא. קורבן מלשון קירוב. כל הקורבנות נשרפו, אין קורבנות. אין סנהדרין, אין קידוש החודש, אין הלכות דיינים, אין הלכות הרבה מצוות שתלויות בארץ כבר לא קיימות בזמן שנחרב בית המקדש. הפסדנו לא רק בית, הפסדנו גם תוכן, עומק. אין לנו מצוות, חסרות הרבה מצוות בגלות. יהודים בוכים, מצטערים, עצובים, נשרף בית המקדש, נשרפו חלילה המצוות. בעומק יותר אבל, רמה יותר גבוהה, יותר עמוקה. נשרף בית המקדש, נשרף בית אלוקינו. אין לקדוש ברוך הוא מקום לשכון שמה,
ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. איזהו בית אשר תבנו לי? הבית שלי זה בית המקדש. אין לי איפה להיות. הקדוש ברוך הוא נמצא בגלות, שכינתה בגלותה. אז יש יהודים שאומרים, נכון נשרף הבית היפה, נכון אין לנו מצוות, אבל אין הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא נמצא בגלות. זאת אומרת, הם לא בורחים בכלל על מה שחסר לנו, בורחים על מה שחסר לקדוש ברוך הוא, על הצער של הקדוש ברוך הוא. שכינתה בגלותה. וזאת הרמה העמוקה של החורבן, שהשכינה נמצאת בגלות. ישנה שיחה של הרבה, שהרבה מחדד מה פירוש שהקדוש ברוך הוא נמצא בגלות. הרבה מביא למעשה שתי מקורות מאוד מעניינים בעניין, או אפילו 3 מקורות. דבר ראשון, אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא נמצא בגלות, מה יעקב הבטיח ליוסף, ויאמר ישראל אל יוסף לפני שהוא מת, הנה אנוכי מת, והיה אלוקים עמכם וישיב אתכם אל ארץ אבותיכם. כשבני ישראל הלכו למצרים, יעקב אבינו נפטר, יוסף עוד מעט גם כן חלילה, אז מבטיח יעקב ליוסף, ויאמר ישראל אל יוסף, הנה אלוקים עמכם וישיב אתכם אל ארץ אבותיכם. הקדוש ברוך הוא יהיה איתכם בגלות. אלוקים יהיה איתכם בגלות מצרים עד שהוא ישיב אתכם אל ארץ אבותיכם. אז מה פירוש הקדוש ברוך הוא נמצא בגלות עם בני ישראל? אלוקים עמכם. למה? להוציא אתכם. אז זה רמה אחת מסוימת, רמה אחת. הקדוש ברוך הוא נמצא בגלות עם בני ישראל. למה הוא בגלות? למה שכינתה בגלותה? כדי להוציא אותנו. איך אנחנו מצליחים לשרוד כבשה אחת בין 70 זאבים בגלות האיומה הזאת במשך אלפי שנים? כי הקדוש ברוך הוא איתנו. מה פירוש איתנו? הוא דואג לנו שיהיה לנו פרנסה, שיהיה לנו בריאות, שנצליח. הוא דואג לנו להוציא אותנו מכאן. זה אפשרות ראשונה שהקדוש ברוך הוא נמצא בגלות, מה שיעקב מבטיח ליוסף. הקדוש ברוך הוא גם היה עם האבות ככה. לגבי 3 האבות כתוב, ישנם פסוקים בתורה, שהקדוש ברוך הוא אלוקים ממך, גור בארץ הזאת ויהיה עמך ואברכך, וכן הלאה וכן הלאה. והקדוש ברוך הוא נמצא בגלות אומנם, אבל זה לא הפירוש שהוא בגלות. אנחנו בגלות, והוא נמצא כאן כדי לעזור לנו. אז על זה אנחנו אולי לא כל כך צריכים להתפלל על הצרה שלו. לא, אין שום בעיה, הבעיה היא שלנו. לכן אומר הרבי עוד יותר עמוק. אנחנו יודעים שלפני שמשה רבינו נהיה מנהיג ישראל, זה היה סיפור עם הסנה, שהקדוש ברוך הוא התגלה למשה רבינו בסנה ואמר לו ללכת לגאול את בני ישראל. אז אומר רש"י, שואל רש"י, ולמה בסנה ולא אילן אחר? למה הקדוש ברוך הוא בחר דווקא סנה? סנה זה עץ קוצני של דרדרים, עץ יבש. למה הוא לא בחר? הקדוש ברוך הוא מגיע, הקדוש ברוך הוא לפחות מגיע שיהיה לו איזה עץ של תפוזים, עץ, אפרסק, משהו, פירות משובחים. הוא הולך להתגלות למשה רבינו דווקא בסנה. אז אומר רש"י, כן, ולא באילן אחר, משום עמו אנוכי בצרה. הקדוש ברוך הוא אומר, בני ישראל, הרי בזמן שבני ישראל היו במצרים וסבלו את קושי השעבוד, בני ישראל סבלו שם והתלוננו והיה להם קשה. אז אומר הקדוש ברוך הוא, אני גם נמצא בסנה, בעץ הקוצים העוקץ הזה, כי גם אני סובל איתם בצרה שלהם. עמו אנוכי בצרה. מה פירוש עמו אנוכי בצרה? אני נמצא איתו בצרה. לא כמו שהקדוש ברוך הוא נמצא בגלות כדי לעזור לנו. זה אפשר פירוש אחד, זה עניין אחד. הקדוש ברוך הוא נמצא בצרה, הוא גם סובל את הצרה שלנו. הוא גם נמצא בצרה. אבל למה הוא בצרה? כי הוא רואה אותנו בצרה. הרי אנחנו, כל אחד מאיתנו הורים, ואפילו יותר, יודעים שכשלילד כואב, אז גם לנו כואב. אבל מה כואב לנו? אנחנו לא מרגישים את המכה. אנחנו לא מרגישים את הכאב הפיזי של המכה, מה שהילד סובל, לא יכול לקופץ מכאבים. לנו כואב זה שכואב לו. אנחנו כביכול מזדהים עם הכאב שלו. זאת הזדהות עם כאב, זה לנו לא כואב מה שכואב לו, זה לא אותו סוג של כאב. וזה היה עד מתן תורה. עד מתן תורה הקדוש ברוך הוא היה עם בני ישראל בגלות, או בשביל לעזור להם, או בשביל שהוא מזדהה איתם.
סובל את הצרה שלהם, זה לא צרה של הקדוש ברוך הוא. אחרי מתן תורה בפרשת ניצבים, אחרי שהקדוש ברוך הוא מדבר על מתן תורה שם בפרשה, אומרת התורה ושב השם אלוקיך את שבותך. אומר רש"י, רבותינו למדו מכאן למדו, לא ממה שהיה עד עכשיו עמו אנוכי בצרה במצרים, אלא רבותינו למדו מכאן אחרי מתן תורה שהשכינה שרויה עם ישראל בצרת גלותם. היא שרויה איתם בצרה, אומר הרב. זה לא הפירוש שהוא נמצא איתם בצרה לעזור להם או שהוא מזדהה. הוא נמצא איתם בצרה כביכול שגם הוא נמצא בגלות. מה שיהודי סובל גם הוא סובל. כמו מלך, יש לפעמים מלך שיושב בהיכל מלכותו ויודע שהבן שלו נמצא בגלות, אז הוא מאוד סובל. אבל יש לפעמים שהמלך בעצמו נמצא בגלות. המלך בעצמו טוחן בבית האסורים. המלך בעצמו נמצא יחד עם הבן בגלות. כלומר, אותו סבל שיש ליהודים, אותו סבל הוא מרגיש. אומר הרב, זאתי הצרה האמיתית שהקדוש ברוך הוא נמצא איתנו, ושב השם אלוקיך את שבותך. מה זה שבותך? את אותו שבות שאתה צריך לשוב מהגלות, הקדוש ברוך הוא צריך לצאת מהגלות. הקדוש ברוך הוא נמצא איתנו בצרה, זה לא עמו אנוכי בצרה לעזור לו או מזדהה איתו, הוא סובל איתנו ביחד. ולכן אנחנו צריכים, לזה אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, וזאת גלות השכינה האמיתית, שהקדוש ברוך הוא נמצא איתנו בגלות, ועל כך אנחנו צריכים להצטער, ויותר מכך, על כך אנחנו צריכים גם כן לצפות. הרי האבלות היא לא אבלות לשמה, היא אבלות לשם הפתרון, לשם הבניין. אז יש כאלה שמצפים שמשיח יבוא כדי שיהיה לנו טוב בגשמיות, כדי שבית המקדש ייבנה וכן הלאה, בעזרת השם תכף ומיד ממש בוודאי ובוודאי. יש כאלה שמצפים שמשיח יבוא למה? יחזרו עבודת הקורבנות, יהיה כל המצוות בשלמות. אבל אנחנו יהודים חסידים יודעים שהקדוש ברוך הוא נמצא איתנו כאן בגלות. אנחנו לא מבקשים על עצמנו, עשה למען שמך, אנחנו אומרים. עשה למענך אם לא למעננו. מה זה למענך אם לא למעננו? מה הקדוש ברוך הוא צריך? כן, כי הוא נמצא בגלות. אנחנו מבקשים בשבילך, לא בשבילנו. חז"ל אומרים, אין עומדים להתפלל אלא מתוך כובד ראש. הלכה מפורשת, ההכנה לתפילה חייבת להיות מתוך כובד ראש, שהפירוש בפשטות מה זה כובד ראש? ביטול, הכנעה, אולי רצינות, אולי כובד ראש זה דורש התבוננות, שהראש יהיה כבד, הראש יהיה מלא. ככה זאת הכנה ראויה לתפילה. בא המגיד ממזריץ' ואומר לא, לא אומר לא חף, הוא אומר כן, אבל מוסיף בעומק, אין עומדים להתפלל אלא מתוך כובד ראש של למעלה. אנחנו צריכים כובד ראש, צריכים כאב ראש. כובד ראש מסביר כאב ראש, אנחנו צריכים להתפלל מתוך כאב ראש של למעלה. לא להתפלל מה שכואב הראש לנו, מה שהדאגות שלנו, כל אחד בשעת התפילה יש לו רשימה של דאגות, כאבי ראש מטרידים לו את המנוחה ועליהם הוא הולך להתפלל. גם זה. אבל הם עומדים להתפלל מתוך כובד ראש של למעלה. אנחנו צריכים להתפלל על מה שכואב לקדוש ברוך הוא הראש, על הכאבי ראש שיש לו. מה עם הכאבי ראש שלו? זה שהוא נמצא איתנו כאן בגלות, שכילתא בגלותא, ויש ניצוצות של אלוקות שנמצאים כאן בגלות ונמצאים כאן בתוך עולם הזה הגשמי. כואב לו הראש שעדיין אין לו דירה. אנחנו יודעים כמה כאב ראש יש לאנשים כשאין להם בית. הקדוש ברוך הוא גם כואב הראש כשאין לו דירה, אין לו דירה בתחתונים. ועל זה אנחנו צריכים להתפלל. אנחנו נמצאים היום בשלושת השבועות, שבוע לפני תשעה באב, בעזרת השם ייבנה בית המקדש לפני כן, ואנחנו מתאבלים על החורבן. אבל אנחנו צריכים לפחות לדעת שני דברים. דבר ראשון, האבל לבדו לא מספיק, צריכים לצפות, להאמין ולחכות.
דבר שני, צריכים גם לדעת למה לחכות, לראות את הקדוש ברוך הוא, שיהיה ונגלה כבוד השם וראו כל בשר יחדיו, נראה גילוי אלוקות, הקדוש ברוך הוא יצא מהגלות, יהיה בגאולה, נראה את הקדוש ברוך הוא בגלוי לעיני בשר, וכשבעזרת השם נזכה לזה תכף ומיד ממש בהצלחה.